המרצה הבאה היא דוקטור אסנת צוקרמן רכטר, שתדבר על סימני השאלה המופיעים בעבודותיו של גרשוני. צוקרמן רכטר היא חוקרת אומנות ישראלית המתמקדת בהיסטוריה של תערוכות ובאוצרות עכשווית. היא מלמדת בסמינר הקיבוצים ובבית לאומנות ישראלית במכללת תל אביב יפו, שם היא גם משמשת כיועצת אקדמית למסלול לימודי אוצרות עכשווית ומוזיאולוגיה. כותרת הרצאתה, גרשוני, סימן שאלה, על ודאות ושאלה בעבודותיו של גרשוני. בבקשה. אחר צהריים טובים. אני קודם כל רציתי רק לומר משהו על, בהקשר של המושב הקודם, שהיה מרתק בעיניי, ועל העניין הזה של פנים חוץ, שעלה הרבה. במושב הקודם, וכשאני מתבוננת על הפאנל שלנו כאן, אז אנחנו מאוד מאוד פנים כולנו, זאת אומרת, אז צריך לקחת את זה בחשבון. אנחנו בכנס שהסוגיות שהוא עוסק בהן הן באמת סוגיות של גבולות, של קווי פרשת המים ושל מעגלים של של מחקר ושל עניין ושל אומנות ושל לימוד ושל יהדות, ושהם אנחנו פה. אני תוהה איך נצליח להחזיק ארבע הרצאות שונות, זאת אומרת, זה היה על רקע של דברים שכל כך הרבה נכתבו ונאמרו כבר על גרשוני, והדימויים שלנו לפחות, אני מניחה לכל מי שיושב פה בפאנל הזה, מאוד מאוד מוכרים, גם אם לחלק מהקהל פה פחות. אז חשוב לי רק לציין את הנקודה הזאת. אני בעצם מבפנים ומנסה לשלוף את עצמי טיפה החוצה בשביל לומר משהו, איזה שהם מחשבות שאולי הם לא, אולי אני לא אצליח לשלוף את עצמי החוצה. עוד דבר בעניין הכותרת, אני קראתי להרצאה שלי גרשוני פסיק סימן פסיק שאלה, ואצל גרשוני בגוף העבודה מופיעים הרבה מאוד סימני שאלה, ממש דימוי של סימן שאלה ושל סימן קריאה. אבל הנושא של ההרצאה שלי הוא לא הסימנים הללו הספציפיים, אלא סימן שאלה במובן רחב יותר וודאות במובן רחב יותר. אז לא מעט נכתב על התכנים היהודיים שהאומנות של גרשוני עוסקת בהם, ולא בכדי, כי כמו שכבר ראיתם מהדימויים שגדעון אפרת הביא, מוטיבים יהודיים כמו מגיני דוד, לוחות ברית, שברי פסוקים מן התנ״ך, תמות יהודיות כמו עקדת יצחק, ושימוש חוזר ונשנה בצורות של תפילה ובפנייה אל האל, הפכו את עבודתו של גרשוני לקרקע נוחה לפרשנות המוצאת בהם חיבור אל הדת. אני עוברת עכשיו על סקירה ממש מהירה של כמה מהכותבים המרכזיים שעשו את החיבור הזה ורואים בגרשוני ובעבודה שלו משמעויות ותכנים דתיים. בתערוכה שעצר יגאל צלמונה לגרשוני במוזיאון ישראל בשנת 1986, הוא הציע לראות בציור של גרשוני ציור איקונוגרפי שאינו מוותר על הישגי העשורים המודרניסטיים איקונוקלסטיים. ציור, ואני מצטטת, שאופקיו התרבותיים חורגים אל מעבר לו, אל היהודי ואל האוניברסלי. סוף ציטוט. איתמר לוי טען בקטלוג של אותה תערוכה שהציור של גרשוני הוא לא יהודי או גוי, אלא גם יהודי וגם גוי, גם וגם. ואחד הדברים שחוזרים בהרבה מאוד פרשנויות של גרשוני זה הגם וגם וגם. ויש בו פנייה לשני עולמות. ב-1990, בתערוכה שאיתמר לוי יצר לגרשוני במוזיאון תל אביב, הוא העמיק את הקו הפרשני הזה של הגם וגם, והוא טען שהציור היהודי אצל גרשוני, אני מצטטת, מעצם היותו ציור, חייב להיות במידת מה אחר לעצמו, נגוע בכפירה. רועי רוזן כתב ברשימה שהתפרסמה במגזין סטודיו על העיסוק של גרשוני בזהות יהודית ובסממניה לצד השימוש באיקונוגרפיה הנאצית. רוזן הדגיש את ההישג הגדול של הציור של גרשוני, שבעיניו הוא הצליח להלך על חבל דק שלא נכנע לייצוג חד-מימדי, לאומי, לאומני של הנצחת השואה מחד ומאידך,
גבר על האנטגוניזם הצברי כלפי היהדות הגלותית. ושרה ברייטברג סמל, אולי גדולת הפרשניות של גרשוני, שליוותה אותו לאורך שנים כאוצרת ואחר כך כעורכת סטודיו, כתב העת סטודיו, טענה בקטלוג המונומנטלי שליווה את התערוכה שיצרה לגרשוני במוזיאון תל אביב ב-2010, כי המעשה הגדול של גרשוני היה החזרת האלוהים למגרש של הציור והפיכתו לנמען ומושא תשוקה. היא קראה לציור שלו ציור פתוח ששואל, ציור רב דתי, והניחה שבין השנים 1984 ל-1987 גרשוני שקל בצורות שונות את הרעיון של ציור דתי בכמה וכמה סדרות של עבודות, קבוצות של עבודות שהוא יצר. בביקורת שכתב דוד שפרבר על התערוכה שעצרה שרה ברייטברג סמל במוזיאון תל אביב, הוא טען כי העבודות של גרשוני, ואני מצטטת, משדדות את הדיכוטומיות המקובלות שבין הדתי לחילוני ובין הכופר למאמין, כמו גם בין היהודי לנוצרי. האלוהים שהודר חוזר ביצירתו במופע ויטלי מחודש. סוף ציטוט. גם אוטו קימלמן ואורי דסאו שעצרו את התערוכה של גרשוני בגלריה הלאומית, בנציונל גלרי של ברלין, בשנת 2014, התייחסו למוטיבים היהודיים. קיטלמן כתב על אספקטים של בריאה ותחייה בעבודה של גרשוני, ועל הגשר שהיא יוצרת בין האלוהי לארצי, וקישר את הספרה 8 שמופיעה תדיר בעבודות שלו עם אינסופיות ועם רוחניות דתית. ואילו דסאו כתב על סדרת העבודות לא אבא ולא אמא, משנת 1998, שאני אראה דימוי שלה אחר כך, שעל שמה גם נקראה התערוכה בברלין, וטען שבמשפט הזה יש שלילה כפולה, לא אימא ולא אבא, ולמעשה יש פה גם חיוב גדול דרך השלילה הכפולה של האלוהות, שכן אלוהים הוא לא אבא ולא אימא, והוא חורג מהשפה האנושית ומיכולות התפיסה האנושיות, ולכן ניתן להתייחס אליו רק על דרך השלילה. פרשניו הרבים של גרשוני נדרשו לשאלה מה מעמד הטקסטים היהודיים והסימנים היהודיים בעבודתו, וכולם, כל אחד לפי דרכו, מצאו כי יש בעבודתו חיבור אל היהדות, וכי החיבור הזה הוא רב פנים, נגוע בארציות, בגופניות, בטומאה וזוהמה. חיבור מסוכסך שיש בו מימד איקונוקלסטי, גרוטסקי, ואופן בעיסוקו של גרשוני בשאלות של זהות בכלל, ובתקופות מסוימות בזהותו המינית בפרט. השאלה התורדנית ששאלתי את עצמי כשקראתי את כל הפרשנויות האלה והתבוננתי שוב ושוב בעבודות של גרשוני הייתה, האם גרשוני באמת מתלבט בעבודה שלו בשאלות של יהדות? האם העבודה שלו באמת עוסקת בשאלת הקשר בין יהדות ואומנות? גוף העבודה שלו, כמו שקצת ראינו כבר ותכף אני אראה עוד, רווי מוטיבים יהודיים ופסוקי תנ"ך, על זה אין ויכוח. אבל הוא גם רווי סימנים, מוטיבים וטקסטים אחרים שאינם יהודיים ואפילו אינם דתיים, לא נוצריים, והם בעלי מעמד ציורי דומה. לכן נשאלת בעיניי השאלה האם המימד הרוחני, השואל, הפיוטי, המטה-גופני, המתקיים בעבודתו של גרשוני, שרבים מפרשניו ראו בו בין השאר עדות להתחבטות בתכנים יהודיים וסברו שהוא מבטא אצלו אפשרות של גאולה מן הביבים, אכן קשור לדת. וכאן אני מתקשרת אולי למה שאלברט סוויסה אמר בהרצאה הקודמת, השאלה הזאת של האם אנחנו כולה, זה אומן שחי בישראל וספג, והאם כל אומן שהוא ישראלי ודתי ממילא הוא באמת גם האומנות שלו היא ממילא יהודית, ואיך אנחנו מבינים את זה. אז התשובה שלי שהמימד הרוחני העולה בעבודתו של גרשוני הוא חילוני בכל נימי נפשו, ואינו מצביע על התלבטות דתית. היהדות עבור גרשוני היא עובדה בעיניי, ודאות ולא שאלה. ואני מצטטת את גרשוני. אני ישראלי כי אני יהודי, הוא אמר, משום שאדם זורם באורכיי בצורה יהודית, בקצב יהודי, אבל גם בגלל הסיבות הישנות בסוגריים והרעות שאחרים החליטו עבורי שאני מוכרח לחיות במסגרת ריבונית עצמאית. סוף ציטוט. אז היהדות בעיניי וגם הישראליות הם עובדה, לעומת זאת צורת הזרימה, הקצב שלה ואיך משתמשים בה כדי להרער על מוסכמות, על מסגרות, הם אלה שבעיניי האומנות של גרשוני שואלת לגביהם שאלות.
גרשוני כידוע, וכמו שגם גדעון הזכיר, למד בבית ספר יסודי דתי וגם שנתיים בתיכון, אבל גדל במשפחה חילונית עם סבא חרדי, אבל המשפחה שלו, ההורים שלו היו חילונים, והוא חי חיים חילוניים. סביבתו התרבותית הייתה חילונית וחבריו חילוניים. בראשית שנות ה-80, תקופה שבה הופיעו לראשונה בציוריו יצחק על החיילים, פסוקים מתהילים, מגיני דוד ושאלות כסימנים או כסימני שאלה, היו גם השנים שיונה וולך כתבה את שירת תפילין ב-1982, עמוס גוטמן ביים את נגוע ב-1983, ואהרון שבתאי, חברו הטוב של גרשוני והקרוב, הוציא בזו אחר זו את שבע הפואמות שלו, המתיחות חומרי יומיום בזויים, נמוכים, וסוגת שירה עילית. אלה השנים גם שחנוך לוין כתב וביים את איסורי איוב, הוא כתב ב-1979, ואיסורי איוב הוצג ב-1981, ואת הזונה הגדולה מבבל, נכתב ב-1980 והוצג ב-1982, לאחר שעשר שנים קודם לכן, חנוך לוין כבר פרסם בתוך הקובץ שנקרא בוא אליי חייל נחמד, את הטקסט הזה יצחק, שאתם רואים אותו כאן. אני לא אקריא את כולו, אבל המהלך של הטקסט הוא שאברהם יולד בן, קורא את שמו יצחק, הערבי הורג את הבן הזה, ואז אחרי 20 שנה שוב אברהם יולד בן וכולי וכולי, ובסוף הוא ניצב מול שלושה קברים עם שלושה ילדים שהוא קבר שם וקורא להם יצחק, ואז הבן שהוא לא קרא לו יצחק קובר אותו ליד שלושת היצחקים. זה בקצרה מה שחנוך לוין כותב פה. מבחינה פוליטית אלה היו שנים שאחרי המהפך של 77, של הסכם השלום עם מצרים ב-79 ושל מלחמת לבנון הראשונה ב-82, ואצל כל היוצרים החשובים והמרכזיים שהזכרתי הוצלבו בשנים אלה מנקודת מבט חילונית סמלי היהדות, סממניה וסיפוריה עם המצב הפוליטי הישראלי ועם האישי. יתר על כן, כל אחד מהיוצרים הללו עשה שימוש גלוי ואף בוטה בתכנים מיניים והציב אותם לצד התכנים היהודיים על מנת לעצב לעצמו עמדה של אחרות וחריגות ולברוא מה שניתן אולי לכנות אסתטיקת ערווה. כך גם גרשוני. גרשוני אימץ בעבודתו עמדה קווירית שנשענת על מין ועל מיניות כדי להצביע על שוני, לערער על הסדר החברתי ולייצר הסתכלות ביקורתית. הגישה הזאת מאפיינת לדעתי גם את העבודות המוקדמות שלו, המינימליסטיות, המושגיות, וגם את המאוחרות שלו, יצתה נשמתה והטפטופים, אני לא מראה, אבל ולא רק את העבודות שנעשו לאורך שנות ה-80 על רקע המשבר האישי שחווה והחשיפה של ההומוסקסואליות שלו. הגישה הקווירית, כפי שכתבו אייל גרוס ועמל יזיב, מתנגדת להתבוללות ולשאיפה לנורמליות. ניחוס כינוי הגנאי ההומופובי, קוויר, והפיכתו לכינוי עצמי, חיובי, מבטא, ואני מצטטת, לא רק עמדה של אישור וגאווה, אלא עמדה של התרסה כלפי הנורמה המינית והמגדרית והתנגדות לרעיון הנורמליות בכלל. סוף ציטוט. המונח קוויר, כתבו גרוס וזיו, מתפקד באופנים שונים, בהקשרים שונים, וגבולותיו הסמנטיים הם עמומים במתכוון, ולכן קשה לספק לו הגדרה. גם לאמנות של גרשוני קשה מאוד לספק הגדרה, ומכאן נובעות לדעתי הרבה מאוד פרשנויות שמדברות על הגם וגם וגם. העמדה הקווירית שלו מצביעה על חוסר האפשרות להגדיר ועל נזילותם של צורות, חומרים, מקצבים ומשמעויות. כשם שקוביית מרגרינה הופכת עם מתחה של חום לכתם אמורפי, וכשם שהרקפת היא גם הזדקרות וגם הרכנת ראש וגם סימן שאלה וגם שפיכה. אם בוחנים את הבחירות החומריות של גרשוני, רואים שגם בהן הוא נמנע מלציית למוסכמות. בצבעי זכוכית הוא צייר על נייר ולא על זכוכית. על בד הוא צייר עם פחם וריסס בפיקסטיב, או שהוא עבד עם לק התעשייתית וג'ל אקרילי. וכשרשם בעיפרון על נייר הוא בחר בנייר כרומו שכמו דוחה את הקו. בסדרה הנודעת שלו, חי רקפות, שאלה שלוש מתוכה, יש 19 עבודות ולא חי 18 עבודות, ולמרות ששרה ברייטברג סמל כתבה שיצא לו אחד יותר מהתכנון המקורי, אני לא חושבת שזאת מקריות. חי אצל גרשוני פשוט יכול להיות גם 19.
גם בפיסול ולא רק בציור פעל גרשוני באופן שמבקש לעקוף את המוסכמות המקובלות. כבר בשנת 1964, בעבודה האחרונה שעשה בסוף לימודיו באבני, עמד עם דליי אשפה גדולים מלאים חומר, חמר, והטיח אותו בקיר כך שנדבק ולאחר מכן התייבש ונשר. וסדרת הפסלים שלו בשנת 2006 היא למעשה אשפה של שולי האומנות, שהפכה מלכלוכית לנסיכה. אלה יציקות ברונזה של תבניות שעשו אמנים חובבים שנותרו בבית היציקה, בפינות של בשולי בית היציקה, וזו פעולה קווירית שלוקחת חומרים מטופלים כבר, שהם חלק מקונבנציות פיסוליות, מתייחסת אליהם כחומרים מן המוכן, ומשתמשת בג'סטה, בהתחפשות, בהיפוך תפקידים, על מנת לצקת בהם תרתי משמע, צורה חדשה ומשמעות חדשה. גם הציטוטים שגרשוני משתמש בהם מתפקדים באופן דומה, הם ג'סטות. בין אם אלה שורות משירי ילדים, מארבעה שירים רציניים של ברמס, מהאינטרנציונל, או פסוקים מהתנ"ך ומהברית החדשה. במהלכים של גרשוני יש מומנט תיאטרלי, פרפורמטיבי, שכותבים רבים עמדו עליו. הציורים, המיצבים או הפיסול שלו בנויים על ג'סטה, על מחווה שגם אם היא מינימלית, כמו טפטוף צבע על נייר, על דף נייר, היא חותרת להשיג אפקט גדול. במובן הזה, העבודות של גרשוני צריכות להיקרא גם כקאמפ. כשעליתי לקבר של ון גוך, אני מצטטת את גרשוני, באתי עם זר שושנים אדומות. אפשר להגיד שעשיתי הצגה של רומנטיקה. קאמפ, כמו שכתבה סוזן זונטג ברשימה המפורסמת של ההערות על קאמפ משנת 1964, היא אהבה למוגזם, לאנדרוגיני, ולזה שיש בו רצינות, לעתים פאתוס, ויש בו התייחסות סנטימנטלית לעבר. הוא ניסיון לעשות משהו יוצא מגדר הרגיל, אבל בצורה תיאטרלית וזוהרת ובלי תחושת מאמץ. העניין הזה של הבלי תחושת מאמץ הוא מאפיין הרבה מאוד מהעבודות של גרשוני בעיניי. למרוח כתמים אדומים על פרט מתוך רפרודוקציה של ציור של גויה, משפחת המלוכה של קרלוס הרביעי, ולקרוא לזה גולדה מאיר, זו בעיניי עבודה קמפית. עבודות החיילים, חייל יפה ולמנצח אלמות לבן עם השפתיים האדומות והבשרניות שחתימת צפמפה מעליהן הם עבודות קמפיות. גם הסלסול הכמעט ארנובוי של חי רקפות יכול להיקרא כקמפ. וזונטג אגב דנה בסגנון הארנובו כדוגמה לקמפ, וכך גם לילות ירושלים שמציעים לנו ברצינות גמורה איזה דואט מיסטי בין מגן דוד וסהר, ועבודות רבות רבות נוספות. המחווה האחרונה שיצר גרשוני בעולם הזה, שריפת גופתו ופיזור האפר, זאת הייתה הצוואה שלו, הבקשה שלו, גם היא יכולה להיקרא כג'סטה גרנדיוזית של קאמפ. אני לא חושבת שפרשנות קווירית של העבודות של גרשוני כמו זו שהצבעתי עליה כאן, ואני כמובן לא הראשונה, או הבנה של הסגנון שלו כקאמפ, סותרת את, או מוציאה פרשנויות אחרות. אבל אני סבורה שהאמנות של גרשוני היא חילונית מאוד, וקשה להתייחס למופעים היהודיים שעבודותיו משחקות בהם כברדימייד רוחני, ככאלה שמבטאים עמדה דתית. ובכל זאת, לקראת סיום, יש עוד נקודה אחת שהייתי רוצה להתייחס אליה, והיא הנקודה הזאת של היעדרן של דמויות אדם בעבודותיו. בימים האלה יורדת בלונדון, ממש היום לדעתי, התערוכה Queer British Art מ-1861 עד 1967, שהתקיימה בטייט בריטניה במלאת 50 שנה לחוק העבירות המיניות מ-1967, שזה היה חוק מהפכני שהסיר את התווית הפלילית באנגליה ובווילס מיחסים הומוסקסואליים שנעשים בצנעה בין שני גברים מעל גיל 21. התערוכה הציגה שורה של אומנים ואומניות שחשפו בעבודתם זהות מגדרית ומינית לא קונפורמית, בעיקר דרך העיסוק בדמויות אדם. הדיוקנאות המצולמים והמצוירים ביטאו תעוזה אומנותית ולעיתים קרובות גם את הסבל שכרוך היה בלחיות את חייך כקוויר, והטעינו את העמדה הקווירית במשמעות של אקטיביזם פוליטי. בגוף העבודה של גרשוני מופיעות מעט מאוד דמויות אדם. תצלומי משפחה ישנים הופיעו למשל בעבודות אבי זקני, כמו שראיתם,
ובבנדיקטוס שגדעון הראה, ורפרודוקציות מטופלות הופיעו בשורה של עבודות עד סוף שנות ה-70, כמו גולדה מאיר, או אריק שרון והאינדיאנים, שזה שתי העבודות שמוצגות כאן, שתיהן מ-79. בשנת 1999 גרשוני הוזמן להציג במוזיאון ישראל והציעו לו ליצור תערוכה שתתבסס על עבודות מהאספים של המוזיאון. הוא בחר להציג תערוכה שעוסקת במקטעים, בקיטוע של הגוף הגברי. בין המוצגים שהוא בחר מאוסף המוזיאון הוא הציג צלמית של גוף גברי מהאלף השישי לפני הספירה וטורסו של נער מ-1953 בקירוב של האומן ז'רמן רישיה. וביניהם, בין העבודות שהוא בחר מהאוסף, הוא תלת הצלומים שצילם בן זוגו דאז, זוהר קניאל, שבהם נראו מקטעי עירום גברי של שניהם. אבל אפילו באקט הפרובוקטיבי הזה, שחשף פיסות גוף של גרשוני עצמו, ושבעקבותיו ניסה המוזיאון להסיר את התערוכה, הוא עצמו לא יצר או צילם דמות אדם, אלא רק הציב ותלה מה שיצרו אחרים. איך ניתן להבין את ההימנעות הזאת של גרשוני מלייצר דמויות אדם? אני לא בטוחה שאני יודעת להשיב על השאלה הזאת, אבל אני חושבת שזה קשור למחיקה של מרחב התבוננות ויצירה של מרחב של קיום בחומר, של היות חומר. משעה שגרשוני אימץ לעצמו בתחילת שנות ה-80 את הציור בקריאה, כשהוא רחון על ניירות או בדים שהונחו על הרצפה, הפוזיציה הזו לא מאפשרת מרחק של התבוננות במודל. הקריאה מכתיבה תהליך של מעין התגוששות עם המצע והתבוססות בצבע. הבד עצמו, הנייר, הם הדיוקן, כי נוצרת הטבעה ישירה של הגוף ושל האיברים שלו במצע. במובן הזה, העבודות של גרשוני הן פיסות גוף והן דיוקן, ועם ההיחלשות של הגוף נחלש גם המאבק הפיזי אצלו, והג'סטות הפכו קלות ונוצתיות יותר. כי מאפר באת ואל אפר תשוב. אבל אולי דווקא, ואני מעלה כאן בהפוך על הפוך על הפוך, ההימנעות הזאת היא דווקא זו שקושרת אותו לאיזשהו מימד רוחני, ולא התכנים הישירים שעולים בעבודות שלו. תודה רבה.